היי חבר'ה, בוקר טוב, עודד שובל, יום שישי, 21 לחודש, השעה 6 בבוקר, 6 ורבע. אני הרבה מדבר איתכם על ה-1-2-1-2, ואתמול זה מה שעשיתי ביינים, ולמרות המדדים שעדיין מופסדים, הנה טרידים, כאן שאתם רואים על היינים, על אותו חשבון, חבר'ה, זה אותו חשבון שהראיתי לכם גם שבוע שעבר. לקחתי פה ושם קצרים כשהיה לי זמן, ואתמול כתבתי לכם על הדולר ין, על הקנדי ין ועל הבריטי ין. אז אתם רואים, כל פעם לקחתי שורטים, נתתי להם לעלות, ואז עוד הפעם לקחתי שורטים. אוקיי? אז אתם רואים, יש פה סך הכל לא מעט כסף שנעשה. עכשיו, כפי שאתם רואים, שותה נס קפה ברשותכם, הילד לא נתן לי הרבה לשאול בלילה. החשבון היה ב-1800, הוא יושב כרגע על 5800 עם הפסד של 434 דולר. סגרתי את רוב היינים בגלל החשיפה הגדולה. יש לי פה טרייד היסטורי של הפרנקיין מופסד, הוא לבד איזה 100 ומשהו דולר, אבל השארתי אותו מסיבות קורלטיביות, העדפתי לתת לו צ'אנס. גם אם אני אסגור אותו בהפסד, לפחות אני אצמצם את ההפסד, הוא היה בהפסד יותר גדול. המדד האוסטרלי, שהוא פעיל בלילה, עבר לאיזה רווח קטן, וכמובן הייתי שואף לראות גם את המדדים מצטרפים שהם סגורים עכשיו. מדברים לא בהפסד גדול, על המדדים, אני לא מדבר על הכלל. פה 50 דולר, 100 דולר, יש פה הרבה על הדאקס, יש פה 3 טרדים על הדאקס. יש פה טרייד אחד על הקאק, כמו שאמרתי לכם, טרייד על ה-OMX, ושתי טריידים על ה-UK100. אוקיי? נחכה עכשיו שהשוק ייפתח. אני דולר ין השארתי, אתמול דיברתי איתכם על הדולר ין, באימייל ששלחתי לכם, אז מה שנשאר לי לחכות זה שהשוק ייפתח. תראו, הבריטי ין נתן לנו 72. תמיד אתם צריכים לחשוב במונחים של 1-2-1-2. כל עוד הרמה נשמרת, הוא צריך לעלות, לפעמים לרדת, לעלות 100% או פרש ראשון או פרש שני, ולהמשיך לרדת. כל עוד השבועי והיומי תקינים, זאת הנחת היסוד. נכון היה הדבר לגבי הקנדי ין. פרש שני נשמר, בטווחים הקצרים, 1-2-1-2, ומי שהיה איתי אתמול בצ'אטים, והיו כמה חבר'ה, זה מה שאתם רואים. אתם רואים איך הוא יורד, הוא מתקן לאחד מהפרשים שלנו, וכניסה נוספת. אותו דבר היה לנו בדולר ין. פה זה היה פרה שלישי דווקא. זהו, מה שנשאר לי כרגע זה להתמודד עם המדדים, אבל בסך הכל החשבון ברווח יפה מאוד. גם אם אני אסגור את הכל, מתחשב בעובדה שלא היה לי הרבה זמן מסך השבוע, מצב לא רע, מ-2,000 דולר ל-5.5 נאמר, זה לא רע לשבוע עבודה. יכלתי לעשות הרבה יותר עם יותר הגדלות ויותר ניהול אם היה לי זמן מסך. השאיפה שלי לנסות ולסגור כמה שיותר טריידים היום, יום שישי. אני אראה מה עם המדדים, אני מוכן גם לסגור טריידים בהפסד ולהשלים כרגע ולחכות להם שבוע הבא. צריך גם לדעת לסגור טריידים בהפסד, לא להתעקש, כי זה יכול אחרי זה לאכול את הכל. אבל העניין הזה עם 1-2-1-2 צריך בהחלט ללוות אתכם. גם אם היו ימים קשים לפני כן, זה לא אומר, וראיתם שגם אני הפסדתי פה ב-2000, ירדתי ל-1800, ומפה התחלתי לעלות, זה לא אומר שצריך לחשוש. אלה דברים שאני יכול להרשות לעצמי לעשות בחשבון הפרטי שלי. אני יכול להרשות לעצמי יותר מינופים, יותר טריידים, יותר הגדלות, יותר סיכונים, בהדיעה שיכול להיות גם יותר נזק, אבל עדיין אני משתדל להשקיע המון חשיבה בכל טרייד. ובוא נראה לגבי המדדים,
יכול להיות שקצת הגזמתי עם הכמות, אבל בואו נראה איך יום שישי היום, נראה איך הוא נפתח. סך הכל הדק סגור כרגע, ה-UK סגור, ה-OMX סגור, אבל האוסטרלי שפתוח עבר לאיזשהו רווח, וזה מאוד מעודד אותי, בשאיפה שגם שאר המדדים יתחילו להצטרף היום בבוקר, אני אוכל לצמצם, וזהו. אני אסגור שאיפת היינים האחרונים, אוטוטו, היו לי פה המון הוראות עתידיות בלילה, כולם נפתחו על היינים, על היינים, וכפי שראיתם, מימשתי לא מעט רווחים, היום בבוקר אתם יכולים לראות שזה ממש מעכשיו. יש הפרש של שעתיים במטה טרדר, אתם רואים פה 4 בבוקר, 4 בבוקר, 4 בבוקר, 4 בבוקר, שזה למעשה 6 בבוקר, ואלה של אתמול. ויש כאלה שאני לא רגוע, אני סוגר בקצת, אם אני מגזים במינוף, והוא לא נתן את התנועה, אתם רואים, סגרתי פה ב-0, ב-2 דולר, אבל רוב המיקוד היה לצמדים שהמלטתי. אז זהו, מה שנשאר לי כרגע זה להתמודד עם המדדים, נראה איך היא פתח השוק, ואני אמשיך לעדכן אתכם. יאללה חבר'ה, ביי.